שיר הבא אני לא אגזים, כבר אמרתי את זה קודם. בעיניי זה שיר האהבה הכי יפה שנכתב אי פעם. ואם במקרה זה ברדיו, כשאני באוטו, בבית, תמיד הדימה יודעת למצוא את דרכה החוצה מהעיניים שלי. בגלל הלחן, בגלל הטקסט הכל כך נכון, שמגדיר התאהבות בצורה הכי יפה שאפשר לכתוב אותה. בסוף היום התיישבתי לי על עבר, זה זמן שמבקש לשכוח ולחלוק, וכל אותם דברים שאת אוהבת היו כבר אהובים עליי בסוף היום. בסוף היום הסתכלתי בעיניי, גילית לי את מראה דמותה של ילדותך, שבילי עפר לבנים של רגליים בנוף חלקת הארץ שהייתה ביתך, קרן שמש מאוחרת. לא מוצא אותך מאז בשום מקום, זה לא מרגיש בסדר בלעדייך, וזה תמיד ברור יותר בסוף היום. קרן שמש מאוחר להזמין לבמה את